רק כוכב אחד מאיר מסמן לי את הדרך, בשביל פוסע לבדי כמעט שעה בערך. אומרים שם בסיבוב בקרחת ראשונה, בתוך בית גשם יושבת הזקנה. בשבת, ביום הראשון של הלחימה, נפל רב טוראי אילרי בר שדה, לוחם בגדוד 13 של גולני, בקרב על זיקים, בהגנת המקום. הוא היה בן 19, הנה דברים שאמר עליו על קברו מפקדו. החייל הזה חייב לקבל עיטור גבורה. החייל הזה חייב לקבל עיטור גבורה. הוא הקריב את עצמו למען החברים שלו, למען כל המוצר, בלם אותם עד הרגע האחרון, והוא פשוט לא ויתר. זה סיפור שאסור להישכח. צריך לישון שם לילה ולשתוק הרבה, בבת אחד ממנה והפתח מתגלה. עומד שם לבדי בתוך החשיכה, תרמיל עוד על גבי והדרך עוד פתוחה. עומד שם לבדי מגשש באפלה, עד שליבי דמה לא נאמרה מילה. אילי האהוב המקסים שלנו למד לנגן לבד על 3 גיטרות. הוא היה כל כך מוזיקלי וכישרוני. בכל מקום הוא שר ושרק והיה שמח. הוא ניגן ושר הרבה שירים של בית הבובות. השירה שלו והנגינה שלו איתנו תמיד. רוקד בלב היער, רוקד כי מחושף, במסיבת הטבע עם עצמי אני עף. אנשים יפים כולם רוקדים, כשהשמש תעלה הפתח יתגלה. עומד שם לבדי בתוך החשיכה, תרמיל עוד על גבי והדרך עוד פתוחה. כן, עומד שם לבדי מגשש באפלה, רק שליבי דמה לא נאמרה מילה. לה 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 פקח את עיניי, גופי ספוג בטל, הכל שומם דממה על האדמה מוטל. נמלה קטנה, מסע גדול עוברת, אתה אומר חזור, חזור הביתה ילד. אני רוצה לספר על אחת החוויות הכי מיוחדות שהיו לי בזכות אילי. הזמן הוא כיתה י"ב, בפליך מודיעים על תחרות הכישרונות. שמעתי ממנדל שאילי מחפש מישהו שיצטרף אליו לעשות דואט, ורק חשבתי על איזו הזדמנות נדירה זאת לעלות לבמה עם כוכב כמו אילי, אחד כזה שלא רואה בעיניים, אחד כישרוני שבא לעשות את המוזיקה שהוא אוהב ויודע, פשוט ליהנות. וכשעשינו את השיר בפעם הראשונה וראיתי את הקטע שהוא הכין עם הגיטרה יחד עם מקלידים, פשוט נגנבתי מהכישרון. לא הבנתי איך הוא גם יכול לנגן על 2 כלים וגם לשיר, וזה היה פשוט כיף ואי אפשר להסביר את זה חוץ מכסף. תגידי לי, מה? איזה מין
אמא מפספסת יום הורים. פספסתי כן הלכתי. את לא רצית ולא ניסית לשבת לדבר עם המורים. לא נכון. בכל מבחן הילד קיבל 100. ושם גם אני שמעתי. אז מה הסיבה שעידו עדיין לא 100? בא לי לקום וללכת, לתפוס את הדברים ולזוז, דוחה את כל התוכניות שלי לתכף, בכל יום מתקצר לי הפיוס. מה אכפת לך מה יש לי בספר? חצי כוס מלאה זה בדוק, שוב שותה לרכך את הספר, דופק את החצי בשלוק. וואלק יום אחד כאן, יום אחד שם, היום אני אפר מחר אדם, שוב אני נלחם בם כמו בנדם, כל הבוקר עצמן תן לי חמצן, יש לי מעוקן כל עדיין נשאר כאן, מנסה לברוח אבל שהוא נשאר כאן, מוח מעושן כאן על הקרקע, כולם פה שופטים בלי להסתכל בקנקן, don't beat it, לא, לא. אני לא רוצה יותר שוב ליפול, אני לא רוצה ליפול לאור, אני לא חוזר יותר אחורה. לא, לא, אני לא רוצה יותר שוב ליפול, לא רוצה ליפול לאור, לא חוזר יותר אחורה. שלי לתכף, בכל יום מתקצר לי הפיוס. מה אכפת